כמה אדם לפעמים אומר, אני הולך לשיעורי תורה, אני שומע חיזוקים, אני לומד, לא מרגיש שום שינוי. אנחנו אומרים בפרשת שמע ישראל ואהבת, אנחנו אומרים, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך, בכל נפשך, בכל מאודיך, והיו הדברים האלה אשר אנחנו הולכים לצווך היום על לבביך. על לבביך? תקדיב, בתוך לבביך. מה זה על לבביך? אלא, רבותיי, אנחנו נמצאים בדור קשה מאוד, בעקבות המשיכה, הלבבות שלנו אטומים. אנחנו יכולים לשמוע המון שיחות מוסר, המון חיזוקים, לקרוא הרבה דברים, ומרגישים שאין שינוי. אנחנו צריכים לשים עוד ועוד על הלב, על לבביך, אשר תשים לפניהם, על. אבל כל פעם נכנס עוד משהו קטן לתוך הלב. כל פעם עוד שינוי קטן. אדם הולך לשיעורי תורה אחרי מספר שנים, פתאום הוא מסתכל, בוא נה, איפה הייתי לפני 10 שנים ואיפה אני נמצא היום? אדם יכול להיות בתוך ישיבה, בחורה יכול להיות בתור מדרשה, ולהגיד, מה? לא מרגיש שאני יש לי שום שינוי. הוא יכול לא להרגיש, היא יכולה לא להרגיש, אבל חברות והחברים מהצד אומרים, בוא נתרר את דבר. ההורים שלא רואים הרבה את הילדים, שנמצאים בסגרות עם פנימיות, האדם על עצמו שהוא מגיע אחרי כמה שנים, אומר, תראה איזה יופי. זה אשר נוכים צווך היום על לבביך. אדם צריך להעמיס על עצמו עוד חיזוקים ולשמוע עוד ועוד ועוד, אפילו שהשינוי הוא לא קורה מיידי. ואדם אומר, למה אני עושה את זה? הנה, נשארתי אותו דבר. לא, אתה לא שם לב. עוד ועוד. ובסופו של דבר אדם מבין שבסוף זה חודר, בסוף זה נכנס. אבן שחקו, מים שחקו אבנים. כמו שנאמר על רבי עקיבא, מים שחקו אבנים, שהמים חדרו ללב שלו אחרי 40 שנה, שבנם לא ידע קרוא וכתוב, בסוף הוא נהיה תנא. למה? כי בסוף המים שהם תורה חודרים וחודרים וחודרים, ובסוף מצמיחים דבר גדול. אל לנו תיאש, כולנו נמשיך לשמוע עוד ועוד חיזוקי תורה. אפילו שיעור שחיזק אותך, לא לשמוע אותו פעם אחת. זה לא שיעור חשבון. זה חוזרים וחוזרים וחוזרים וחוזרים, עד שזה חודר, ובסוף פועל את הפעילות שלו. יהי רצון שנזכה בעזרת השם ללמוד תורה, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, אמן כן ירצון.